קומי תעשי לך נס, את צריכה להתאפס, לא בריא לך לא לסטרס, מאמי לא להתאבסס, לא להתאבסס. עשינו עזב, לא בוכים על חלב, ועדיף שעכשיו כשאין רב מעורב, ואם את עליו אז את לא מעליו, לא הוא לא מאוהב, וכדאי שתדעי טוב לא יחזור להיות לכם, אז במה להילחם? אם יש לו בית ריק שיקנה ריהוט טוב, המשיע זה נשב, אין לך כפה מהלב, תזיזי את האס, אס, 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 תזיזי את האס, אס, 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 אס. שהוא לא שאל, את צריכה טיפול ומכות חשמל. למה הגעת? לפני שנצמץ למיטה שלא רץ, אני כאן להזכיר טוב לא יחזור להיות לכם, אז במה להילחם? אם יש לו בית ריק שיקנה ריהוט טוב, המשיע זה נשב, אין לך כפה מהלב, תזיזי את האס. תעשי לך נס, את צריכה להתאפס, לא בריא לך לא לסטרס, מאמי לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא להתאבסס. אבל לא תקינה, מסכן בגללך עבר מדינה, 200 שיחות והוא לא ענה, שוב שרפת עליו את כל השעות שינה. קומי תעשי לך נס, את צריכה להתאפס, לא בריא לך לא לסטרס, מאמי לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא להתאבסס.